לילה טוב לכם, מאזינינו יקרים, ברוכים הבאים, שבוע טוב, מוצא שחי. הכל הבא, רבותיי, העונה הגדולה הזאת, פרק מספר אחת יוצא לדרך. מי יהיה הזוכה הגדול, מי יהיה הכל הבא במוזיקה היהודית העולמית? עיניים רבות נשואות אל התוכנית הזאת, אל העונה הזאת. אלפי אלפי נרשמים, מאות מתמודדים ועשרות אנשים שיבואו לכאן, אל האולם המיוחד הזה, כאן במרכז הארץ, אשר מקומו חסוי. אבל איכויותיו רבות וידועות, כאן בכל שבוע. אנחנו נהיה כאן עם השופטים המיוחדים שלנו, עם עשרות מתמודדים, יחד איתכם המאזינים ואיתכם הצופים באתרי קול חי, טוקר FM ומקומות נוספים, ונקבע מי יהיה הקול הבא במוזיקה היהודית העולמית. אנחנו בשידור מיוחד ברדיו קול חי, רבותיי. הקול הבא, התחרות לגילוי, הקול הבא במוזיקה היהודית, אחד מהמאזינים שלנו, שיגיע לכאן בלי הרבה ניסיון, בלי הרבה לחץ, עם הרבה התרגשות, אחד המאזינים שלנו יבוא לפה לאולפן, לאולם, יתמודד, ישחק, ישכנע את השופטים. המאזינים בטוח שיבואו אותו, ובסוף, בסוף הוא יהיה הכל הבא במוזיקה היהודית. ומה הוא יקבל בסוף? שימו לב, גדול המפיקים, דוד פדידה, שמפיק את כל העונה המדהימה הזאת של הכל הבא, יפיק לו אלבום מלא, עם לפחות 10 שירים חדשים. ועיבודים מחודשים, לחנים חדשים, הפקה מעולה שבמעולים עם עיבודים של אלי קליין ואיצי ברי, בקיצור דיסק משובח, וחוץ מזה, חוזה אישי לשלוש שנים. מה זה חוזה אישי? הוא ילך להופעות בעולם, יופיע בחתונות, ובעצם הקדוש ברוך הוא ושליחו דוד ודידה יסדר פרנסה כנראה לאחד המאזינים שלנו, לפחות בשנים הקרובות. אבל אנחנו רוצים שהוא יהיה גדול, טוב, איכותי. יש לנו עוד עונה ארוכה, עם שלבים, עם מתח, עם אודישנים, נספר בהמשך איך זה קורה. אנחנו מתחילים, פרק ראשון, פרק מספר א', אלי קליין, תן לנו מוזיקה, אלי! ולפני הכל, הראשון שבחבורה, זקן החבורה, אבל גם הניסיון והמנוסה שבחבורה, מחיי החזנות. האיש באמת שאחראי על כל ההצלחה של עולם החזנות, ואנחנו צריכים אותו כאן כי הוא גם דוקטור, גם יועץ, גם מוזיקאי, וגם חבר טוב, דוקטור מרדכי סובול. לילה טוב, דוקטור סובול. מוצא שחי. הנה הוא בא. הכל הבא. מה שלומך, דוקטור סובול? ברוך השם, הכל בסדר. מתרגשים לקראת התחרות הזאת של הכל הבא. וגם אנחנו, מהניסיון הגדול שלנו, כל חבר השופטים אחרי הקלעים, אנחנו פשוט מתרגשים ומקווים שאומנם יצא מכאן הכל הבא. בשם השם נעשה ונצליח, דוקטור. אמן, אמן. דוקטור סובול, תחשוף את השמות של השופטים. חשפנו אותם כבר, אבל בואו נראה אותם כאן על הבמה. אולי במקום להתחיל לספר על כל אחד מן השופטים מה שאנחנו רוצים לדעת ולא לדעת. כן. אז תן לי, תראה, עשיתי לך הפתעה. הפתעה לי? לכולם. בואו נשמע מאזינים, מה הפתעה? כן. זה זה. מה? 1, 2, 3, 4. אדון עולם. אריה ברונר. אשר מלך בטרם כל יציר נברא לעת נעשה בחפצו כל אזי מלך, אזי מלך שמו נקרא. קבלו את חיים ישראל. ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא והוא היה והוא הווה והוא יהיה והוא יהיה בתפארה. כבוד השופט אדירן, כשאדם קם בבוקר הוא אומר אדון עולם, יושב הוא בשמיים מולך פה על כולם, אליו מייחל מצפה ומקווה, כי הוא היה הוא בעתיד ועכשיו הוא עובר. הוא מולך על העולם בטרם כל יציר נברא, אליו מתפלל עובד אותו בתפארה, עליו אני סומך. אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא לעת נשא בחפצו כל אזי מלך שמו נקרא ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא והוא היה והוא הווה בתפארה והוא היה והוא הווה בתפארה והוא היה והוא הווה בתפארה והוא היה והוא הווה בתפארה. יחד נעלה על הסולם, על כל צעד ושעל, נשיר אדון עולם. ואחרי ככלות הכל וכשתם לו המנעד, נשיר לו שיר עלה לעולמי עד. שר לו ומעלה ליושב בשמיים, להמתיק הדינים זה טוב למחוא כפיים. בתפארה!
אשר מלך בטרם כל יציר נברא להתנסה בחפצו כל אזי מלך, אזי מלך שמו נקרא ואחרי ככלות הכל לבדו תמלוך נורא והוא היה והוא עובד והוא יהיה והוא יהיה בתפארה אדון עולם אשר מלך אדון עולם אשר מלך אדון עולם אשר מלך אדון עולם אשר אדון עולם אשר מלך אדון עולם אשר מלך אדון עולם אשר מלך אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא לעת נסע בחפצו כל הזי מלך שמו נקרא ואחרי ככלות הכל לבדו ימלך נורא הוא היה והוא הווה בתפארה והוא הווה והוא יהיה בתפארה והוא היה והוא הווה בתפארה והוא הווה והוא יהיה והוא היה והוא הווה בתפארה והוא הווה והוא יהיה בתפארה והוא היה והוא הווה בתפארה והוא הווה והוא יהיה בתפארה מאזינים יקרים, צופים יקרים, כאן נכבד, אורחים יקרים, זו פתיחת עונה מרשימה בלי שום ספק לעונה הגדולה הזאת של הקול הבא לגילוי הזמר הבא במוזיקה היהודית. כשהשופטים עולים על הבמה ומבצעים יחד את השיר הרפה הזה, שוב הרשו לי להציג את השופטים ולדבר איתם. דוקטור מרדכי סובו מחיי החזנות, הטיפ הראשון שלך למתמודדים שמגיעים כאן בחיל ורעדה. בחיל ורעדה, אבל בטוחים במה שיש להם, ועם סייעתא דשמיא הם יצליחו, אנחנו נשמע ונדלה מכל אחד את המיטב הטמון בו. דוקטור סובול גילה את הלפגוט לפי עניות דעתי, ולכן אולי תגלה פה עוד איזה תותח. ברוב צניעותי אני אומר שישנם עוד כאלו. יפה מאוד. רבותיי, האיש והאגדה, האדם שהמציא את עולם התזמורות, בעצם האיש שחידש עד שהוא הגיע קלרינט, נגנים וזה רוגע, גם טוב. אבל כשהוא הגיע, עולם הישיבות ועולם החתונות קיבלו שדרוג מדהים, באמת האבא של כל עולם התזמורות של היום, והוא ממרום ניסיונו וממרומי שנותיו ילווה אותנו כאן. אריה ברונר, מה שלומך אריה ברונר? השם, סבוע טוב לכל המאזינים. כבוד גדול שאתה נמצא איתנו כאן. גם לי כבוד להיות פה. אתה למי שלא יודע ככה, יש לך פיצול אישיות. כשאתה על הבמה אתה לא רואה בעיניים והכל זז ונשבר ושמח. בחיים אתה עדין כזה, פה, מה, איזה סוג שופט תהיה? אנחנו מתרגשים כבר עכשיו, אנחנו מצפים שירגשו אותנו עוד יותר. והאם אתה חושב שהזמר הקול הבא יצטרך לגרום לך לרגש, למה? מה הוא יצטרך לגרום לאריה ברונר? להתרגש, פשוט להתרגש, להגיש, הגשה, ושאני אתרגש ממנה. אריה ברונר שופט מספר 2 הערב, אנחנו רצים לך תפוס במקורך בשולחן השיפוט. אנחנו עוברים רבותיי אל הבא שהגיע פה מוצאי שבת כמו שצריך, עם הבקצ'ה של שבת. רבותיי, האיש הראשון שהכניס את המושג מוזיקה יהודית מקורית. כשאני, אני לא יודעת, לא נעים לי, את חטאי אני מזכיר, אבל את המילה האלטרנטיבית אני המצאתי, וזה נכון, זה הרג אתכם. אדירן! שלום. מסכים איתי, אה? שהאלטרנטיבית צריך ככה... זה, בוא נגיד, מילה אלטרנטיבית למילה הנכונה. כן, פעם אדירן אומר לי, מה? אתם אלטרנטיבים, אנחנו המוזיקה האמיתית. או, זוכר? מה הטיפ שלך למתמודדים בתור אדם שלדעתי הולך לתפוס פה את המשבצת הרעה במרכאות? חס ושלום, חס ושלום. אני אפילו הייתי שאני נותן לפעמים, אני מדובב תיאטרון בובות, אני אף פעם לא לוקח את התפקיד של האיש הרע. אף פעם, למה? אני יודע שאחרי זה יקרינו את זה, אני יודע, יראו את זה, הילדים שלי יראו את זה, כן, הם יגידו, מה זה אבא, אתה אמן? חס ושלום, אני תמיד תופס את התפקיד של הצדיק. אז יאללה, בוא נראה איזה צדיק אוקיי. תהיה. רבותיי, שופט מספר 3, הערב הוא עדי איראן. אז לאחר עולם התזמורות, עולם החזנות ועולם מוזיקה יהודית רוקיסטית, הגיע הזמן של הפינה המזרחית, הפינה החמה בליבי,
בתור שדרן שמאוד מאוד אוהב להשמיע מוזיקה מזרחית, ואת הזמר הזה אני אוהב לשמוע, להשמיע יותר מכל הזמרים המזרחים, ויסלחו לי כולם, אבל כבוד גדול לארח כאן במסגרת השופטים את חיים ישראל! חיים, מה קורה? מצוין, הכל מצוין, שבוע טוב, מתרגשים. נקווה בעזרת השם שבאמת יצא מהתוכנית הזאת הקול הבא, המיוחד, המרגש, וזה שנותן את הקו לעצמו, את היעד שהוא בחר, מוזיקה טובה בעזרת השם. הרבה מאוד אלבומים עשית, הופעת בהרבה מקומות, בחרת אלפי אלבומים, אולי אפילו מאות אלפי אלבומים, ולכן אתה יכול להיות כאן בתור שופט ולומר לי ככה, מה אתה מחפש, מה אתה רוצה לראות, מה אתה מצפה? אני מצפה ממישהו שיביא את הקו שלו, עם המוזיקה שלו, שישיר, כמו שאמר מקודם מישהו, שישיר מהלב, זה הכי חשוב. חיים ישראל, רבותיי. חיים ישראל, שופט מספר 4, תופס את מקומו, פתיחת עונת תחרות, הקול הבא והשופט החמישי והאחרון. חמישה שופטים יהיו לנו כאן. הוא הזמר החסידי היחיד בעצם שנמצא כאן על תקן זמר חסידי. הוא קיבל מהקדוש ברוך הוא צמד חוטים קטנים הנקראים מיתרי הקול, אבל המיתרי קול שלו מגיעים ומזיזים ציפורים ומטוסים וכלי טייס, כי יש לו קול מדהים. קבלו את אוהד מושקוביץ! שבוע טוב. שמע, אוהד, כיף שאתה פה איתי, אני יודע שמוצא שזה היום היחיד בשבוע שאתה פנוי, ברוך השם. קודם כל מנחם, שאתה מתקשר ומבקש, אנחנו מגיעים תמיד, לא משנה. תודה רבה, תודה רבה, אוהד. מה אתה, אתה נחמד, אתה חייכן, אתה בלגי, מנומס. אתה גם זמר, ואתה יודע שהחבר'ה פה אנשים בלי הרבה ניסיון. מה אתה הולך להיות? מה הולך להיות המקום של אוהד מושקוביץ גם במסגרת השיפוט? תראה, זה שאני נחמד אתה אמרת, אבל לגבי המוזיקה, אני תמיד מנסה להיות הכי אמיתי והכי מקצועי שאפשר. אז אני שופט לפי המקצוע. ואם זה באמת, כמו שאמרנו בתוכנית הקודמת, אם זה זה, זה זה. ולכן כל מתמודד צריך לבוא עם האמת שלו, ובעזרת השם, אנחנו נצליח. אוהד מושקוביץ, רבותיי, הוא השופט החמישי והאחרון. דוקטור מרדכי סובול, יושב ראש חבר השופטים. בוא, עם כל הכבוד, אני ביקשנו חמישה שופטים, מה זה הכיסא הריק הזה שעומד לידך? אז אנחנו ידענו שכל המתמודדים בלחץ, רצינו להוסיף עוד קצת לחץ. רציתי לכם הפתעה. לי לחץ או למתמודדים? גם לך וגם למתמודדים. איזו הפתעה הכנת, דוקטור סובול? ההפקה עשתה מאמצים כבירים והביאה לארץ את גדול מלחיני הדור שישב כאן איתנו בחבר השופטים, את המלחין יוסי גרין מארצות הברית. וואו, וואו, איזה פרק אדיר, איזו פתיחה מדהימה לעונה הזאת. הכל הבא, אני רוצה להזמין כאן אל האולפן שלנו על הבמה את גדול המלחינים, האיש שהוא באמת משמש כפס הקול של המוזיקה שלנו כבר למעלה משלושה עשורים, שרים אותו בשמחות, שרים אותו בעצבות, שרים אותו ברגש. האיש והאגדה, כבוד גדול, פרק הבכורה של הקול הבא, יוסי גרין! הקול הבא! הייתי לנשיקה מיוסי גרין, נשיקה, אני אמכור את זה באיבי את הנשיקה הזאת. רבותיי, יוסי גרין, אגיד תבוך. אגיד תבוך, אגיד לתוכנית הקול הבא, נלהב באפשרויות. פשוט נלהב. עד עכשיו בחיים שלך עקבת וגילית וישבת ועבדת עם כולם, וכולם שרים את השירים שלך. עדיין, אתה עם הניסיון שלך יכול לגלות מי הקול הבא, נכון? מי הזמר הבא, אם הוא טוב או לא. לא התחלתי, עדיין לא התחלתי, אני מחפש איזה קול משהו, משהו. מה אתה מחפש בקול הזה? אני מחפש קשר בין קול לשירה, בגלל שהשיטה שלי כששרים, שרים עם הלב ומי הלב, וצריך להיזהר שהגרון לא מפריע. זאת אומרת, הגרון והקול זה הבונוס? שהגרון לא מפריע, צריך לשיר מהלב. The voice shouldn't get in the way, they say in English. יפה מאוד. יוסי גרין היה עורך שלנו כאן הלילה בפרק הבכורה של, אחרי פרק הבכורה של קול הבא, עשה דברים יפים, נדבר על זה אחרי התחרות. יוסי גרין, כבוד גדול שבאת להיות כאן יועץ לשופטים. תראה מה... תראה מה זה, מה זה, וואו. אני אתן לך להיות שופט לשופטים, תגיד לי מי מהשופטים, הוא מדבר. והיא בימי השפוט השופטים. יוסי גרין יורד לשולחן השופטים, רבותיי, זה פשוט מדהים. איזה פרק מדהים. כאמור, אתם יכולים להחליט, מאזינים יקרים, מי יעלה בכל שבוע, ואז יש לנו שלבים נוספים ודואטים ומשימות וחצי גמר, אל תדאגו, אנחנו עוד נייבש אתכם חיובית בעונה הגדולה הזאת. רבותיי, מאזינים יקרים, הפרק הראשון של הקול הבא יוצא לדרך בגדול,
האזנה הנעימה בשם השם נעשה ונצליח, ושאף אחד מהמתמודדים לא ייפגע, הכל כאן בחיובי, בהומור, אנחנו רוצים לגלות מישהו רציני, רק שמחה ולא להיעלב, הכל בסדר, גם אני לא יודע לשיר. אנחנו מתחילים רבותיי לפני כל מירוע, לפני כל מתמודד, לפני כל אודישן, ישראל בלק שלנו מדבר ככה כחצי דקה עם המתמודדים, הנה פרק מספר אחת. יוסי כהן, שבוע טוב. שבוע טוב. בן כמה, מאיפה? בן 26, ביתר עילית. ומוזיקה, מתעסק בזה? הופעת? יצא לך לאופיה? אני די בהתחלה, כן. עשיתי חתונה לפני חודש בערך. לפני שנה בערך התחלתי לתפוס את הנושא הזה ברצינות. עד אז הייתי בתור תחביב, שר פה, שר שם. אירוע ראשון היה לפני חודש. הבנתי, כלומר, הבמה, עכשיו שאתה הולך לשיר, פעם ראשונה בעצם שאתה עולה על במה גדולה. פעם ראשונה שאני על במה גדולה בתור אירוע שלם. אני מקווה שתצליח. בעזרת השם. מה התוכניות לעתיד? אתה להתמקצע בזה? אני מתכוון להתמקד בתחום של החתונות. אוקיי. זה כרגע התוכנית, עם או בלי התוכנית הזאת, אבל נשים את ההשתדלות ושם יעזור. אז אנחנו מאחלים לך שגם עם התוכנית, גם בלי, בכל מקרה תצליח. אמן. אז הנה יוסי כהן, המתמודד הבא אליכם. הקול הבא, האודישן. ריבוי לא שלא אילו, אני לא יודע שביסר מקדוש השלישי אינו בונוי מאבונים ובונוי מדמויס. ריבוי לא שלא אילו, אני לא יודע שביסר מקדוש השלישי אינו בונוי מאבונים ובנוי מדמויס. ועם כל מה שאתו צריך רק הוא איתי לו אחת, ועם כל מה שאתו צריך רק הוא איתי לו אחת. במקושוק החס שלי, במקושוק החס שלי, ריבוי נוי שלא אילו כחס שלי. שוכחת שלי ריבוי נוי שלא אילו כחס שלי. ועם כל מה שאתו צריך רק אוהדי בו אחת, עם כל מה שאתו צריך רק אוהדי. שוכחת שלי ריבוי נוי שלא אילו כחס שלי. תודה רבה. תודה רבה למתמודד הראשון שלנו הלילה. הוא זכה להיות המתמודד הראשון בפרק הראשון, מה שלומך? ברוך השם. איך היה? בסדר, זה התפקיד של השופטים להגיד. יפה. האם הסתכלת וכיוונת לדעתם, לרצונם? לא עשמתי את זה. מקבט פרסומות, פרק הבכורה של הקול הבא, ממשיך. לילה טוב, מאזינים יקרים, ברוכים הבאים, תודה שחזרתם. אנחנו בשידור מיוחד, פרק הבכורה של הקול הבא לגילוי הזמר הבא במוזיקה החסידית. אנחנו בעיצומו של אודישן, החלק הראשון. אני רוצה לפתוח עם השופט, דוקטור מרדכי סובול, יושב ראש חבר השופטים. לפי דעתך איך היה הבחור, אני רק אזכיר שאת הציון בסוף נקבל. ניתן, כמה מכל אחד מכם. יוסי, בן כמה אתה? 26. כמה שנים אתה שר? בקביעות אני עדיין לא שר, התחלתי עכשיו ממש. אתה לומד שירה? אני לומד פיתוח קול כרגע אצל... לא משנה. בוא אני אגיד לך משהו. יש לך קול, ואנחנו מחפשים את הקול הבא. אז קול יש לך. זה רק לא מתחבר לי מה שאמר
לפני כמה דקות יוסי גרין, שצריך שהקול והגרון לא יפריע ללב ולנשמה. אבל היות ואני לא יכול לחרוץ עכשיו את דינך, אז אני אומר לך תכף, בסיום דבריי, בכמה נקודות אני מזכה אותך. בכל אופן אני מאחל לך הצלחה. תודה רבה. תודה דוקטור סבון, תודה. חיים ישראל, מה אתה אומר על המתמודד הראשון? ותשמע, סך הכל היה האמיץ הראשון שקפץ למים. כן, נחשון בן עמינדב קודם כל, ואני יכול להבין את ההתרגשות שלו ואת עדיין לא משוחרר מספיק. אני חושב שהוא קצת הזכיר לי טיפה את אברהם פריד, ככה מבחינת האי הזה למעלה, אתה יודע. כן. שזה לא טוב, כאילו, שבילי, למרות שאברהם פריד זה זמר ענק, אבל צריך את הוא, את עצמו, מה שהוא נותן, כאילו, מבחינתו. אתה אומר, הוא מישהו אחר. הוא שר מצוין, הוא שר מצוין, הוא יושב טוב בטון, בטונים, ונחכה עוד קצת. אריה ברונר, האם לפי דעתך הבחור הזה אפילו שהוא עדיין לא משופשף, האם יש לו סיכוי ופוטנציאל? אז ככה, קול יפה יש לו, כמו שכבר שמענו, עם הקול הזה הוא יכול ללמוד ולהתקדם. ואני רוצה להגיד, אתה רוצה להתקדם לחתונות, נכון? כן. אתה יודע, אתה בעצם צריך לגרום לשמחת חתן וכלה. קחתי מהמה... אבל שתבין שמי שבאמת משמח את חתן וכלה, זאת אומרת, אתה המנוע. אבל יש לו מסביבו הרבה הרבה חברים שבאים, והם צריכים לקפוץ מהרצפה ממש גבוה, וזה לא כל כך פשוט. אתה חייב באמת ללמוד איך לעשות את זה בצורה מלאיבה. אתה תוכל ללמוד כי יש לך קול, יש לך פוטנציאל. אתה צריך הרבה ללמוד בשביל להתקדם. עדי רן. אני אומר שקודם כל תוציא מהמוטיבציה שלך את העניין של להיות זמר חתונות. זה כבר יעזור לך בחיים. כאילו זה לא... אבל הוא מתפרנס מזה, הוא רוצה להתפרנס. עזב הפרנסה עכשיו, הפרנסה, דבר, בוא נלך לכנס של ברוקרים או משהו כזה. בוא נדבר על אומנות. תצא מהראש הזה של זמר חתונות. קודם כל תחליט אם אתה רוצה לשיר באמת, להביא את הביטוי האישי שלך, תשיר עם חברים, תנגן עם חברים, ואז כאילו, אם אתה תתעקש על זה, אתה תגיע לאיזושהי נקודה שהיא יותר טובה מעכשיו, אז אולי לא תהיה הזמר חתונות הכי גדול, אבל תבטא את האומנות שלך באמת. לא צריך להיכנס לזה שטנץ, כאילו, יש לך איזה שטנץ בראש, זה הבעיה שלך העיקרית. ואתה רואה את זה על ההופעה שלו. לא, יש לך שטנץ בראש, איזשהו מודל, והמודל שלך יענו, זה הזמר החתונות האולטימטיבי. אני אומר, תוציא את זה מהראש, יש לך סיכוי טוב לעשות פעם אומנות טובה. משמאלך יושב אוהד מושקוביץ, אוהד שגם יודע להופיע בחתונות מצוין, מה אתה חושב על הבחור הזה? אני אעשה את זה הכי קצר, אני חושב שהבחירת השיר שלך לא הייתה נכונה, היית צריך ללכת על שיר שקט ולא על שיר קצבי, ופשוט לא באת לידי ביטוי בשיר הזה, וחבל. יפה, יפה. יוסי גרין, לסיום, תשמע, אתה פה יושב ואתה לא על תקן השופט עם ניקוד, אבל עדיין, לשמוע אותך, כיף לשמוע, תמליץ לשופטים, מה אתה חושב? דבר אחד חשוב בזמר, חוץ מהכל, זה הקצב. ואני אומר שיש לו קצב טוב מאוד. יפה. הוא יושב על הקצב, זה... יפה, יפה. כל כך כיף לבחור צעיר שגדל על השירים של יוסי גרין, בוא, עדיין יוסי גרין צעיר, אבל כיף לך וגדלת, כולנו גדלנו נכון, לשמוע כל תודה. כך יפה ממנו. הנה החלטת השופטים, דוקטור סובול, כמה ניקוד מקבל ממך המתמודד הראשון יוסי? היות ואני רוצה שהוא ימשיך לעבוד על עצמו, היות ואני רוצה שהוא יעבוד על עצמו כדי שיהיה מוכן לשלבים הבאים, אם יעלה ויגיע לשם. זה הניקוד שלי. זה הניקוד שלך, הוא לוחץ על האייפד, אנחנו רואים את זה על המסך. דוקטור סובול. 8 נקודות, זה לא רע, זה לא רע, חיים ישראל. מספר מזל. 7 נקודות, 7 נקודות חיים ישראל, אריה ברונר. נקודות שלך. 7 נקודות, אריה ברונר, עדי רן. עדי רן נוחת על אייפד, ועדי רן נותן לו 7 נקודות, ואוהד מושקוביץ נותן לבחור הזה 4 נקודות, 4 נקודות, טוב, הוא הולך עם עצמו, הוא אומר שלא בחרת השיר נכון, 33 נקודות, עדיין אתה יכול להיות הזוכה, כי המאזינים יכולים גם לשפוט. תודה רבה לך, מתמודד מספר 1. הכל הבא, רבותיי, הכל הבא, פרק מספר א', אנחנו עוברים כבר אל ישראל בלק רגע לפני הביצוע השני. אז הנה עוד אחד שנסה להתמודד ולהוכיח את זה שהוא שווה,
את הקול של השופטים, עמיחי סובר, ערב טוב. ערב טוב. בן כמה אתה? מאיפה אתה מגיע אלינו? 36, ממודיעין עילית. בואו אני אשאל את זה ישירות, 36, להתחיל קריירה, מה, איפה היית עד היום? אז האמת שאני לא מתחיל קריירה, אני במוזיקה כבר הרבה שנים. אם זה שירה ונגינה באירועים, אם זה חזנות גם, אני בתחום. אתה בתחום, אז ראשית זה יפה, סליחה, אני פשוט פחות מכיר. אז מה פתאום אם אתה כבר בתחום ואתה עובד ואתה עושה, מה אתה חושב שהכל הבא ייתן לך, יתרום לך? עוד משהו. חוויה. אכן. יפה. לפחות. השופטים שלנו, אתה בטח מכיר אותם, אתה בתחום. חלקם אני מכיר. חלקם, הרבה שנים בתחום, אנשים זה, בתור אחד שכבר הרבה שנים בתחום, שכבר יצא לך בטח לקבל פידבקים ולדעת מה אתה חושב שהולך להיות? תראה, אני מאמין שיש הרבה כישרונות אצלנו. יש הרבה אנשים טובים, ואכן אפשר לדעת. באמת אפשר לדעת. אז הנה, אז אותו אתה תדע בדיוק מה הם חושבים ומה דעתם על הביצוע שלך. אני מאחל לך בהצלחה. תודה רבה. ובכל מקרה תמשיך בקריירה, בחזנות ובכל מה שאתה עושה. עמיחי סובר, הנה הביצוע שלו. הקול הבא, האודישן. רצו הקדוש ברוך הוא, רצו הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. לפיכך ירא בו לבוא תוירו מיצבוס היי לפי השם חופץ למען צדקו יגדיל תוירו וידיר. השם חופץ למען צדקו יגדיל תוירו וידיר. למען צדקו יגדיל תוירו וידיר. השם חופץ למען צדקו יגדיל תוירו וידיר. לפיכך ירבולם תוירו ומצוויס לפי יחד הירה פה לא הם. עוד
המתמודד השני הלילה, רבותיי, בפרק הראשון שלנו, תשמע, אדון סובר. כן. מה זה? בלי עין הרע, סובר, מסובר לסובו, דוקטור. יפה מאוד. רבותיי, אנחנו בשידור מיוחד כאן של הכל הבא, פרק הראשון, ואני רוצה לרוץ כבר אל השופטים, ואני דווקא הפעם רוצה להתחיל עם אוהד מושקוביץ. תשמע, אוהד, אתה זמר עם קול גבוה מאוד, והסובר הזה עולה גבוה. זה לא סוברו, זה סובר. כן, עמיחי. כן. אתה רואה את עצמך כחזן או כזמר? שיש לי שאלה גדולה. כי שאלתי את זה את דוקטור סובול תוך כדי. הוא מרגיש את עצמו כחזמר. כאילו, לאן זה הולך? יש לך קול טוב, אין ספק. השאלה אם אתה רואה את עצמך כחזן או כזמר. שני הדרכים שלו... מה, יכול להיות גם וגם? זהו, האמת שהיא שאלה טובה, התשובה היא מאוד ארוכה, אז בקצרה אני אנסה. האמת היא כזאת, השירה אצלי התחילה לפני החזנות, זה כן. החזנות שלי מושפעת מהשירה. ולכן... זה השירה מחזנות, חד גדיה בסוף הכל שלו. מתחבר. החזנות היא יותר מעודנת בגלל השירה, אבל אני... השירה יותר מרכזית. קודם כל, זה שיש לך אומץ לשיר את השיר הזה, איך שהתחלת, רוצו. מול יוסי. הסתכלתי על יוסי, אמרתי, אם אני הייתי במקומך, לא הייתי מעז. כששמעתי על זה, האמת, כן. אבל אין ספק, יש לך קול מצוין. תודה רבה. אין ספק. אדירן. לדעתי, חוץ מקול מצוין, גם יש לך נוכחות בימתית, לא רעה, אתה צריך קצת חוש הומור להכניס שיש לך בחיים, אבל שחרר אותו קצת על הבמה. אתה אגרפולוג או מיסטולוג? מה זה? רגע, רגע, ואני אומר כאילו גם קול, ביצוע קול, ככה לא איזה... מה שאני אוהב, כאילו פרצוף כזה קשוח, אני חושב שזה יפה מאוד. זה רק מבחינתך, לדעתי, זה רק עניין איזה חומר אתה תבחר. איזה חומר תבחר לעשות, וזה שיקול חשוב מאוד, זה לא שיקול קל, כי איזה חומר אתה הולך, לדעתי צריך כן לשלב את החזנות בשירה, אבל לעשות את זה קצת יותר פופולרי, כאילו, זה הכל. חיים ישראל. מה עם הניקוד, תגיד? מה, ניקוד בסוף, חכה. חיים. אני חושב שיש לו קול חזק, בריא, שר מצוין, ואני מבחינתי, אני אגיד את הניקוד עוד מעט. עוד מעט תגיד. אוקיי, אריה ברונר? מוכיח שיש לו קול מצוין. ובקטעים השקטים יותר, הוא אפילו ריגש אותי. מה אתה אומר? כן. דוקטור סובו, תשמע, יושב ראש חבר השופטים, וכוונה שמעת אותך בסוף, כי אתה מבין בחזנות, מה אתה אומר עליו במילה אחת? אני אגיד לך מה, בוא נראה מה יוסי יציע לנו לעשות. או, יוסי, כן, אתה גם, זה שיר שלך. אני משוחד. לכן אני רוצה שתגיד משהו, כי אתה משוחד. אני אהבתי מאוד. דבר יותר חזק. אני אהבתי מאוד, מאוד, מאוד את הביצוע. זה היה ביצוע מקורי, ו... יש לך את זה. יפה, אני רוצה לשאול אותך שאלה. פעם ראשונה, אני רק קיבלתי ביקורת. אה, כן? אני רוצה לשאול אותך שאלה, המתמודד. משפחת סובר היא משפחה של חזנים, אתה קשור למשפחה הזאת? כן, כמובן. תסגור אותי למצוא בול. אז איך אתה לא התחלת עם חזנות האלה עם שירה חסידית? כשהייתי יותר צעיר, התחלתי עם השירה. הבנתי. תשמע, אני רוצה לראות אותך עובר לשלב הבא. וואה! תודה רבה. אתה יודע מה, נתחיל עם השיפוט שלך, דוקטור סובול, מה אתה נותן לו? ועל כן, הכלי שעומד לרשותי כדי להעביר אותו לשלב הבא, הוא זה. בבקשה. בוא תגיד לנו את המספר כמה. לא רוצה להתפרסם, אני נותן לו 10 נקודות. 10 נקודות, דוקטור סובול. חיים ישראל, כמה אתה נותן לו? להעביר לשלב הבא, אנחנו צריכים אחד כזה, 10 נקודות. מה אתה אומר? אתה ב-20, אני מזכיר ש-50. ואתה עולה אוטומטית. אריה בונר. אריה לא שומע? רוצה להעביר אותו לשלב הבא. אריה רוצה לראות אותך. 10 נקודות מאריה בונר. רבותיי, יש פה מתמודד על תחילת העונה. מדהים, כבר עם 30. אדירן, המפתחות אצלך. למה אני? בגלל שההפך. קח מישהו אחר. ההפך. אני לא יכול להחליך. עדי, אוהד. אני אגיד לך את האמת. אל תתבייש. מה שאתה חושב, תגיד. דוקטור סובר, תוך כדי שהוא שר, הוא אמר לי, אוהד, אל תתעסק איתי. אתה חייב להעביר אותו לשלב הבא. עכשיו, האמת, אני לא הייתי מעביר אותך מיד ב10 נקודות, אבל בשביל דוקטור סובול, וכן אני רוצה לראות מה תעשה בשלב הבא. 10 של אוהד. 40, רבותיי, והאם יש לו 50? האם הוא עולה אוטומטית, אדירן? אני מזכיר לכם, גם הצופים יכולים והמאזינים יכולים לעלות אותו בכל מקרה, גם אם אתם לא מעלים אותו. אדירן, האם יש לו 10 או 9 או 8 או 7? רגע, ואם הוא לא עולה לשלב הבא? גם המאזינים יכולים, אל תדאג. אז מה קורה? אז הוא יבוא אליך הביתה ויפגין. לא, הוא יבוא ישיר עוד פעם? לא יודע, בוא ניתן לעונה לעשות את שלה. כמה אתה נותן לו, מרן? 10 הוא נתן! הוא נתן 10! 50 נקודות הוא עולה, יש לנו על תחילת העונה של הכל הבא. המתמודד השני כבר עולה אוטומטית, מה שנותן פה עוד מתמודד מהשופטים הלילה. גם הוא יעלה. איך נתן לכם? רגע, מילה שלך על השופטים. תודה רבה לכולם.
האמת, קיוויתי לשמוע קצת יותר ביקורת, אבל בהמשך, שם פרטי שלך. אנשי מקצוע. לא חוכמה להגיד את זה אחרי הציון. שם פרטי שלך? עמיחי. עמיחי, בהצלחה. עמיחי סופר, המתמודד הראשון שעולה כבר אוטומטית. היה מפתיע, אבל יהיו עוד מתמודדים שיעלו הלילה. אנחנו בשידור מיוחד, פרק הבכורה של הקול הבא לגילוי, הזמר הבא במוזיקה החסידית. אנחנו בעיצומו של אודישן, החלק הראשון. שניים כבר לפנינו, התמודדו, אחד מהם כבר עלה. ולפנינו עוד כמה מתמודדים הלילה. מאזינים, תקשיבו להם היטב, יש לכם שבוע שלם לדרג אותם. אנחנו רוצים למצוא את הקול הבא במוזיקה היהודית, בעונה המדהימה הזאת, הריאליטי, המותחן הגדול. השופטים שלנו כאן הם אריה ברונר, חיים ישראל, דוקטור סובול, אוהד מושקוביץ, אדירן, ויושב ראש יועץ חבר השופטים, הגיע במיוחד מארצות הברית, יוסי גרין, שניצא איתנו כאן. ואנחנו באמת בדרמה מיוחדת לפני כל ביצוע. ישראל בלק שלנו מדבר מילה או שתיים עם המתמודד כדי לרכך אותו. הנה המתמודד השלישי הלילה. ושוב, אני פה מאחורי הקלעים, עדיין תקוע פה, והפעם יש כאן מתמודד נוסף, צבי גרינאים, שבוע טוב. שבוע טוב ישראל, לך ולכל המאזינים. אז בואו, תספר לנו קצת על עצמך, בין כמה אתה, מאיפה אתה, ומתי בעצם גילית שאתה, את המוזיקה, שאתה יודע לשיר, שאתה אוהב לשיר? קוראים לי צבי גרינאים, אני בן 21, מיישוב חשמונאים. ממש לפני הבר מצווה התחלתי קצת לשיר, לזמזם. ואבא שלי דיבר עם הגבאים שהוא יהיה אולי חזן לפני, ננסה לארגן, לשאול לרב אם זה אפשרי. וממש לפני הבר מצווה עליתי חזן, ואז ניכר בי שהיה לי קול של חזן, קול של זמר. הלכתי יותר לכיוון של המוזיקה, הוצאתי גם סינגל לרדיו. תוך כדי אני גם למדתי בבית ספר לחזנות של אלי יפה בפתח תקווה. בגיל 18 וחצי הלכתי לישיבה ולמדתי שנה בישיבה. לאחר מכן הלכתי, טסתי לגרמניה לשליחות של שנה וחצי בתור חזן בגרמניה, וזהו. אז כמו שאמרת, הקריירה בחוץ לארץ כבר הייתה לך, עכשיו אתה מנסה את מזלך פה. אני אשלח אותך להחליף בגדים, אתה עולה תכף לבמה, אותי מסקרן דווקא מה דוקטור מרדכי סובול שיושב בחבר השופטים יאמר עליך, ושיהיה לך בהצלחה. תודה רבה. הקול הבא, האודישן. ארץ חמדת אבותיי, ארץ שהיא שמש וים, ארץ שלי ארמתי, בשדותייך צער ודם. לו רק יכולנו בשקט לחיות, ארץ חלב את ורבה. לו רק יכולנו אותך לעבור, לו רק יבוא יום חדש. לא תדע, לא תדע, זה היה מתמודד מספר 3 בקול הבא ללילה. האיש הזה נראה ככה, בלי עין הרע, גם גובה, זה לשלי קצר, מה, 85, 6, אבל איזה קול, איזה קול, בלי עין הרע, אבל אני לא שופט. אני רק יכול לשאול את השופטים, האם מתמודד מספר 3 עשה לכם רושם? חיים ישראל, תשמע, אני יודע שאתה בחור שאוהב קצת מדי פעם לשמוע חזנות, בעיקר כשאתה ישן. ואתה לעצור בו, תיזהו, עשה לך ככה. האמת היא שאני אוהב לשמוע חזנות, זה האמת. ואני שומע את כל הסוגים והסגנונות. אני פחות התחברתי לזה, למען האמת.
יש לו קרון טוב, הוא שר גבוה, הוא שר... זאת אומרת, בחירה לא נכונה של שיר, אתה אומר? עם נוכחות, יכול להיות, אני פחות התחברתי, והמשיכו השאר, אתה יודע. אתה אומר פחות התחברת, אוקיי, הוא לא התחבר לביצוע ולשיר, אריה ברונר? דווקא מוזיקלית כן התחברתי, הוא אפילו הרשים אותי, מבחינת נוכחות בימתית, קצת פחות. שזה גם חשוב. שזה גם חשוב. אנחנו עושים את הכל, אבל כמו שאמרנו לפני כן, יוסי גיל, שהכל יהיה ביחד. ומבחינה מוזיקלית באמת בסדר, אבל קצת מדי בובתי, אני יודע. יפה. לא מספיק זז בשבילי. מיד אני אפנה ליוסי גרין לשמוע את קולו ודעתו, אבל קודם כל יושב ראש חבר השופטים, דוקטור מרדכי סובול, מה אתה אומר המתמודד מספר 3 הערב, בתור אחד שמכיר קולות גבוהים וחזנות? האם הוא יופיע בערב הגאלה עם הלפגוט בעוד כמה שבועות? זו שאלה שאני לא יכול לענות בלי עורך דין. אבל בשביל הגילוי הנאות, צבי למד בבית הספר החזנות שאני ניהלתי יחד עם אלי יפה, ועל כן, יש לי מה לומר לך. מבחינה קולית יש לך קול, וקול יפה, וקול שאתה יכול לסמוך עליו. אבל בעיה חמורה שאני רואה של דיקציה, האלף היא הלף והעין היא העין, ודברים מן הסוג הזה, גם הייתה בעיה קצבית באמצע. הקשר שבין הקול לבין הנשמה והלב לא שכנע אותי. אוהד מושקוביץ, לאחר ההחלטה של השופט הראשי פה הערב, שנתן לא פה... לא החלטתי עדיין, כן, לא ניקדתי. בסדר, נכון, אבל אני כבר מרגיש לאן פונה המועדות. אוהד? תראה, בניגוד למה שאמרו כאן, אני חושב שיש לך קול מדהים. וואו! מדהים. אבל... הטכניקה שלך מעולה, ואני מבין קצת בטכניקה. יוסי גרין פה לידי עשה לי ככה כל הזה, תקשיב, תקשיב, תקשיב. אתה מזכיר לי זמרים מהעולם, שאני לא נקוב בשמם, אבל חסר לי קצת הרגש, בעיה של קצב, אבל אני חושב שעוד כמה שנים, ואם תמשיך להתאמן... פעונות הבאות של הקול הבא הוא רומז. רומז, מוני. יש לך פוטנציאל מאוד מאוד גדול. עדי, רן. עדי נרדם, חבר'ה, תהיו אותו. אני אומר לך, אני לא יודע מה, לא יודע מה קורה, לא יודע מה קורה, תשמע. מה קורה? למה זה העולם כזה בומבסטי בתוך תפיסת העולם שלך, ועוד כל מיני זמרים כאלה? למה יש להם תפיסת עולם כזאת בומבסטית? למה הם צועקים ככה, אני לא מבין? למה לא שרים? למה לא שרים לתוך הפרצוף? לא, תשאל את חיים ישראל. לא, לא, מה קורה? הלו, תלה דורה, תיזהר, האיש עולה וציפורים שמות אותו. תשמע, שמעתי את מרדכי סובול, אז כשהוא עושה את זה, לפחות נראה לי שהוא קצת מסתלבט, אתה מבין? אז אני מתחבר לזה. לא, בטיפרו, בטיפרו. אתה יודע, זה הביא לי קנבה כזה, צחוק. כמה אתה שם? אבל שלוקחים את זה ברצינות, זה נראה לי כמו שיגעון. כמה אתה שם לי בניקוד? עזוב, מה? כמה אתה שם לי בניקוד? לך, אני... וואו, הוא שותק, שתגע קודה. זה היה אדירה מיד ההחלטה של השופטים, אבל לפני ההחלטה, רבותיי, האורח הראשי שלנו כאן בפרק הבכורה שלנו, גדול המלחינים בכל הזמנים, יוסי גרין, רדיו קול חי, הקול הבא. What do you say about the survey? מה אתה אומר עליו? אני בכלל לא מסכים עם כל החבר'ה. או, בוא נוריד את המוזיקה ונשמע את יוסי גרין, חבר'ה. אתה שר מדהים. הבחירה של השיר הזה טוב מאוד, ולא היה בעיות עם הקצב, לא היה בעיות עם כלום. וואו. אני רוצה לשמוע עוד ועוד ועוד ממך. וואו, אתה יודע, אבל יש לי משהו אחד ככה, יש לי בשורה טובה ובשורה רעה להגיד לך. בשורה טובה זה שיוסי גרין המבין היום במוזיקה החסידית העולמית, וזה יפה. בשורה רעה, הוא לא קובע פה הערב. הנקודות זה השופטים. אריה ברונר, אני מתחיל איתך היום, כמה הוא מקבל אריה ברונר. בבקשה, לחץ על האייפד שיכול לראות צופינו, ותגיד למיקרופון שיכול לשמוע מאזיננו. 8 נקודות. חיים ישראל, חיים. כמה אתה נתן לך? חיים נתן לו חמסה. חיים נתן לך 5? יפה. זה 5 יותר מ-0? דוקטור סובול, בבקשה. הוא למד אצלך, זה כאילו נאות. נתתי לו 8 נקודות. נתת לו 8 נקודות. 8 נקודות לדוקטור סובול, כרגע הוא עם 21 נקודות. אוהד מושקוביץ. אני נותן לו בשביל יוסי גרין, אחרת זה היה קצת פחות. לכבוד יוסי. יש לו 21, ואוהד נותן לו 5, 26. וואה, זה עוד אחרי יוסי גרין. זה כבר. ולסיום, אדירן. בוא נראה מה אדירן מפתיע, לפי דעתי תהיה פה הפתעה. לא מפתיע. לא, הבאת לחיצה, כמה? מה עם הלחיצה הזאת, תגיד לי? אז תגיד כמה, אחי, בוא, אתה לא נראה לי טכנולוג. מה קורה עם האייפד הזה? 6 נקודות נתתי. 6? אדי, באת היום באווירה של ברסלב. המחאה שלי נגד המוזיקה הזאת, לא בגלל זאת. המחאה, תודה רבה לך, ידידי ורי, בהצלחה בפרק הבא, בשלבים הבאים, המאזינים החליטו והצופים בכל השבוע עם הבחור הזה או לא. להזכירכם, כבר המתמודד אחד עלה היום עם 5, בעצם
חמישה שופטים שנתנו לו כל אחד מהם חמש החלטות של 10 נקודות, זה היה מדהים. חזרנו מהפרסמות, מוצא שחי, הכל הבא, הפרק הראשון. אגב, בהמשך יוסי גרין כאן ברעיון מיוחד על הפרויקטים החדשים שלו, אבל אנחנו כאן עדיין בעיצומו של מתח, פרק באמת מותח. אבל עכשיו אני כבר רץ אל המתמודד הרביעי. איזה יופי, הכל הבא, הפרק הראשון, דרמטי ויפה כל כך, בשידור מיוחד, כאן בכל בית. הנה ישראל בלק מדבר איתו מילה או שתיים מאחורי הקלעים. מנחם, אני נמצא פה מאחורי הקלעים, ופתאום אני פוגש את אילן צדוק. אילן, ערב טוב. ערב טוב. בואו נדבר למיקרופון. תשמע, אני אגיד לך משהו, זו תחרות שהזוכה בה אמור לקבל דיסק, אמור לקבל חוזה טלנט אצל פדידה. אני חושב שכבר עשית את זה, לא? כאילו, די, עוזיה, כבר הוציא דיסק, כבר חתום אצל פדידה, מה עכשיו, מה? למדתי מה זה לטעום טעם טוב. עוזיה מצליח אצל אחד המפיקים הטובים בארץ. יש לי עוד בנים שהם כישרונים כמו עוזיה. אז אנחנו בכלל לא מדברים פה על עוזיה. מדברים פה על ילד אחר, יותר גדול מעוזיה. עוזיה אולי למד על ברכיו קצת לשיר, ואני חושב שאנחנו נשמע את הכישרון שלו ונראה שבאמת הוא לא נופל בהרבה מעוזי. אז בואו נכיר את אביתר. אביתר, ערב טוב לך. ערב מעולה. אז בואו, רק אני מזהיר אתכם, אגב, מנחם, למשפחת צדוק יש 11 ילדים, נכון? אכן. אז מה שאומר שבהכל הבא 12 אנחנו עדיין כל עונה כנראה נראה אחד מהם. אז קצת מיותר לשאול אותך מה זה מוזיקה ואיך אתה מגיע לזה. מיותר מאוד, אני המוזיקה מגיעה אליי. תשמעו, אני שמעתי אותו, צמרמורות בגוף קיבלתי בחזרות. בואו נראה אם זה יעבוד גם על השופטים שלנו, אז הנה, קבלו את אביתר צדוק. הכל הבא, האודישן. כי אם לא תחפוץ במות המת, כי אם בשובו מדרכו בחיה, ועד יום מותו תחכה לו, אם ישוב מיד תקבל לו. פרק הראשון, שופטים, האם לא בזבזתם את העשר לפני כן? מה זה היה? מה זה? חדש בור. תשובה של ילד גדול. בן כמה? 16.5. 16.5, בדיוק חצי שנה מעל הגבול של הקול הבא. מה, תגיד לי, מה, אתה זמר? אתה ממלא את קיסריה? מה זה? כמה הם בשנה, פחות. אבל אני ואתה לא קובעים כלום. הקדוש ברוך הוא קובע, והשופטים פה הערב, הם יקבעו מה קורה, אני מתחיל בדירה, נדי. אני מאוד נהניתי, סוף סוף זה היה לי קצת נחת רוח, ביצוע נפלא, אהבתי את השואו שלו, הוא לקח את יש לו טיפוס ענב, מצד אחד ענב, מצד שני יש לו קול, חותך את הקירות,
ממש נפלא, אני ממש התרגשתי. תודה רבה. עדי רן הגיע לתחרות, רבותיי, כן. עדי רן הגיע, אוהד מושקוביץ. אני קצת נוגע בדבר. האמת היא שאותו אני לא מכיר, אבל את האח שלו הקטן הוא זיהה, ואבא שלו אני מכיר הרבה שנים. עדיין את אובייקטיבי מספיק. עדיין, קודם כל מדהים, כן, כמובן. נראה לי שכולכם המשפחה שלנו יודעים לשיר. אני ממך הייתי רוצה לשמוע שיר שהוא יותר מתאים לך, ולא דווקא לקחת שיר, ועם כל הכבוד. בוא נעשה ביחד. עם כל הכבוד. אבל עדיין, מבחינתי זה היה מצוין. בסדר. חיים ישראל, תשמע, זה על הבלטה של המוואלים, ככה, מקם עם סלסוליאדה, חפללאדה. תשמע, אני חושב ש... את אחיו אתה מכיר אותם? יש לו עתיד גדול מאוד, הוא זמר מצוין. מה? אתה? ממש. אני מכיר את אח שלו, אח שלו זמר נפלא ומצוין. אני חושב שהוא יותר גדול, נכון? כן, אני מניח שאתה גדלת על חיים ישראל, לא? בטח. מבחינתך זה שחיים ישראל יושב... אפילו בפרטים כששאלו אותי איזה זמר, חיים ישראל. לא, אתה מבין? למדתי קצת מהסלסולים. שמע, הוא שר שיר יפהפה של אברהם פריד, נכון? כמדומני? כן, יוסי גרין. יוסי גרין. עד פריד שר את זה, כן. ששר אברהם פריד, וביצע אותו בצורה יפהפיה, ופשוט נהניתי מכל רגע. מלוטש. בוא נעבור לדוקטור סובול בינתיים. אתה שר מדהים. יש לי הרגשה שהכל עוד לא גמר להתחלף אצלך אפילו. אתה עוד צעיר, 16.5. יש עוד דרך ארוכה. זה נכון? להתחלף. זאת שאלה חשובה, כי מה יקרה בשאר המשך העונה משלבים נוספים? זה מפעל הפיס. אבל הוא כבר בדרך. יישאר לכל, וכנראה שהכל הולך לכיוון מדהים. אתה שר עם נשמה, זה באמת חיבור יפהפה שבין הגרון שלא מפריע לנשמה שלך. אבל אני רוצה להגיד לך משהו, ואני לא פוגע ביכולותיך. לשיר שיר כזה, זה ללכת על כל הקופה. וזה מחמאה ליוסי גרין שיושב כאן לימיני. באמת שיר מדהים. מבחינתי, כל הכבוד. פרק הבכורה של הקול הבא, אף אחד לא ידע. זאת ההפתעה שגדול המלכים יוסי גרין יהיה פה הלילה, וזה מדהים כי אנשים פה, ילדים וצעירים, בחרו את השירים שלו. יוסי גרין יושב פה בחור, אברהם פריד ביצע את זה לפניו, ואת אברהם פריד אף אחד לא יכול לדגדג עדיין. מה אתה אומר עליו? קודם אני רוצה להגיד תודה שבחרת את השיר הזה. וואו. קודם כל. זה המחמאה הגדולה מכולה, כן. והבעיה שיש לבן אדם צעיר שהוא בוחר שיר כזה, שמיד הקהל משווה בינו לבין אברהם פריד ששר את זה. אבל אני יכול להגיד לך, אני הכרתי את אברהם פריד כשהוא היה בן 18, ואני אומר לך שהוא לא היה שר את השיר הזה כשהוא היה בן 18, כמו שאתה שרת את זה עכשיו ב-16. תודה רבה. זו הכותרת של הפרק, לדעתי הכותרת של הפרק הראשון עד כה. אברהם פריד בגיל 18 לא היה שר את הביצוע הזה כמו שהוא שר את זה. ארי בונר, האם המיקרופון שלך הסתדר? אני רק רוצה להוסיף על כל מה שאמרו פה, שיש אחד שבאמת יכול לתת לו את הליטושים הקטנים בשביל להוציא אותו הזמר, וזה דוד ודידה. ולשם אני שולח אותו. הוא שולח אותו לדוד ודידה. ועכשיו הגענו להחלטה. כמה שופטים נותנים לך? תראה, מחמאות לא רצינו, מקולת. אדירן. 10 נקודות. 10 נקודות, אדירן נותן לו. אתה מתחיל טוב? תתחיל ברגל ימי. אוהד מושקוביץ. כמה אתה נותן לו? אני נותן לו 8 נקודות. 8 נקודות. אוהד נותן לו 8, ואתה כבר עם 18. דוקטור סובול. אני נתתי לו 9. 9 נקודות, 27 נקודות כרגע, זה יפה ביותר. חיים ישראל, בבלת השירה. 10 נקודות. 10, מעשר, עשור. שמע, חיים ישראל נותן לו עשירייה, זה 37 נקודות, ו... אני רוצה לשמוע את דעתו של ארי בונר לסיום. אז את דעתי כבר אמרתי, אני שולח אותו לדוד פדידה, ולכן הוא מקבל ממני 10 נקודות. 10 נקודות, הוא רוצה שפדידה יפיק עוד אלבום למשפחת צדוק בתור הזוכה של הקול הבא. 47 נקודות, אתה בהחלט מקום שני כאן הלילה, אבל הכל עדיין יכול להשתנות. 4 מתמודדים כבר מאחורינו, בוא נראה מה קורה עם המתמודד הבא. מה קורה? ישראל בלק מדבר איתו. המתמודד הבא שעומד לעלות אליכם לבמה הוא שמואל הררי, שבוע טוב, ערב טוב. שלום, שבוע טוב, ערב טוב לך. איך ההרגשה? עוד דקה אתה עולה לבמה מול השופטים שלנו. בסדר גמור, בעזרת השם יהיה טוב. בוא תספר לנו קצת בגדול, בין כמה אתה, מאיפה אתה מגיע אלינו? אני בן 27. בעיקרון, אתה יודע, אוהב לשיר, אוהב את המוזיקה. הייתי מגדיר שאני שר את כל הסגנונות
שיש, אבל איך אומרים, בעיקר את המוזיקה החסידית, שעליה גם גדלתי. אני רק אגיד לכם שטוב שאנחנו יושבים, כי הבן אדם הזה גבוה כמו לא יודע מה. אני רק אגיד לכם, עוד מעט הם יראו, אני רק אגיד לכם שבחזרות שמעתי אותו, הוא שר, הסולם שלו מגיע בערך כמו הגובה שלו, אז באמת אנחנו נאחל לך המון בהצלחה. מנחם, הנה שמואל הררי, בואו תשמעו אותו. הקול הבא, האודישן. דריי, בישטר זוגט קינסקינדלך, אנוי חי אסטיירה, אסטיירס פונאי, ביואי מהי, ביואי מהי, ביואי מהי, אור בדרך בזוג ויפילה ביסטורי שבסוי חסטורי בוודאי גם שום נמצו השם מסבורך ויפילה ביסטורי שבסוי חסטורי נמצו השם יסבורך ויפילה ביסטורי שבסויך אסטורי בוודאי גם שום נמצו השם יסבורך ויפילה ביסטורי שבסוי חסטורי בוודאי גם שור נמצו השם יסבורך אוי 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 גם מייחוי ריית בורים הקושים אוי ברים אולי חור אני אוי מיין אני אוי מיין אני אוי מיין גם מייחוי ריית בורים הקושים אוי ברים אולי חור אני אוי מיין אני אוי מיין יוי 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 גם מייחוי ראי הדבורים הקושים אוי ברים אולי חוב אני יוי מייד אני יוי מייד אני יוי מייד וי גם מייחוי ראי הדבורים הקושים אוי ברים אולי חוב אני יוי מייד אני יוי מייד אני יוהימא זה היה המתמודד הררי מה שלומך? ברוך השם צריך סולם להגיע אליך הכל בסדר? ברוך השם מצוין טוב תשמע באת פה עם ביטחון באת פה עם שירה טובה אבל בוא נראה מה השופטים אומרים אני דווקא הייתי מתחיל עכשיו לפי דעתי עם ארי בונר ארי בונר לפי דעתך מהכל חסר קצת. אבל יש לו הרבה, אבל מכל תחום... עוד שתי סנטימטר לטון ועוד... הוא קרוב. למה בחרת את הסולם הזה? זה מה שיצא לנו אז באודישנים, ואמרנו נזרום עם הסולם הזה. למרות שזה קצת זה, אבל... זרמת עם הסולם? והבחירה של השיר משהו, כאילו כבר... חסר עוד קאבר של השיר הזה באמת. חיים ישראל לצדך עשה כבר קאבר לשיר הזה, חיים. שיר מדהים של יואלי קליין, והשותף שלו, החבר שלו שם, אני לא זוכר את השם, הסלחתי, אתה אולי זוכר מלאכת, לא? כן, מי שאיבד את זה אגב זה אלי קליין. אלי קליין, אוקיי. שיר מדהים. כן, אלי קליין שמאבד לנו כאן את כל העונה הזאת. אני איכשהו התחיל לשיר, אני הבנתי ישר שהסולם טיפה גבוה, כי זה ממש, עלית כמו בגובה שלך, אתה יודע. יותר מדי,
אבל אהבתי את החספוס בקול שלו. יש לו משהו מזרחי בקול, נכון? נכון. למה לא הלכת משהו מזרחי אולי יותר? אני לא יודע, אבל למה לא שרת את זה כאילו בעבריס הרגילה? תראה, אני גם שר באירועים חסידיים, אז כבר נכנסתי לתוך העולם החסידי, אני גם שר את זה במזרחית. תן לי רגע בוואלה, אתה יודע מה? בוא, תעשה לנו רגע גם, אני רוצה לשמוע. אולי אני אעשה את השיר הזה. אבל רק משפט אחד, נו, שירו את. אני עומד, אני עומד, אני עומד. לא, אתה מבין? מה הוא הולך לנו חסידית? מה הוא רואה בשדות זרים, תגיד לי? יש לו, יש לו. נכון או לא, חיים? בכיוון הזה הוא יותר. טוב, זה השופטים אתם תחליטו. דוקטור סובול. אני שומע שהצ'ון של שבת נכנס לו קצת בקול. זה לא חספוס טבעי, זה לא נפתח. כן. אבל יש לו כישרון. כן, יש לו כישרון, וראינו את זה לפי דעתי בביצוע הזה כאן לבמה של המזרחי. אבל זה מאוד מפתיע לשמוע, אני עומד מהררי. יפה. עוד? כן, זהו, שהוא התחיל לשיר ביידיש, אני הסתכלתי על השם של המתמודד, אמרתי, רגע, אולי טעינו. דבר שני, הוא מאוד גבוה, ואני לא אוהב אנשים שיותר גבוהים ממני. אבל כן, השיר... אבל? טוב, השיר זה השיר, אין מה לעשות. השיר זה השיר, לדעתי... היית צריך לקחת שיר אחר, סולם יותר נמוך, אבל... אבל זה מה שהוא בחר, ואין מה לעשות. אדירן? מנחם. כן, סובול. על מה שאמר אוהד בקשר לגובה, אם היו מערבבים את שנינו, היו שני אנשים נורמליים. עדי, אדירן. אני חושב שבחירת השיר זה קטסטרופה. וואו. זה רעיון שלילי מאוד. למה? כי השומע, המאזין, כאילו, יש פה קודם כל, יש פה עניין, קודם כל זה, בואו נגיד, פופולריות זולה. לזרוק, לקחת שיר כזה שכל הזמן שומעים אותו. זה לכוון למאזינים. אבל מצד שני, מצד שני, המאזין כאילו מתחיל, הוא משם מחפש איזה חידוש פה, הוא כל הזמן מחפש. המחשבה שלו רצה כל הזמן, תן לי פה איזה עניין. אבל אם הוא ישיר את ואתה כדור שלך, גם המאזין יגידו, הוא רוצה חידוש, חידוש, חידוש. לא נכון, לא נכון. כי זה, לא, כל שיר אחר שהוא לא כל כך לעוס, אתה מבין? אתה מחפש פרשנות, ואז הוא בעצם שם את עצמו במקום בלי סיכויים. לקחת השיר הזה, כאילו זה שם את עצמך במצב בלי שום סיכוי, כאילו להביא איזה משהו מטורף. אז הוא אומר שיש לך קופסה. אבל יש לו אישיות במתיד מאוד נחמדה, כאילו יש לו אישיות חביבה מאוד, כן, וזה חשוב אצל זמר, במיוחד שאתה הולך לכל מיני חצרות של חסידים ואדמורים, כן, אז שאתה נהיה נחמד, ויש לך, בוא נגיד, אתה במקצוע, אתה לא... יוסי גרין, האם אני צודק והוא היה צריך לבצע שיר מזרחי, או שאני טועה ואני לא שופט, אני כולה מגיש לתוכנית. קודם כל, אדירן לקח ממני מה שרציתי להגיד. אריה ברונר אמר לפני שזמר ששר בחתונות צריך להביע שמחה, בגלל שהוא צריך לשמח את החתן והכלה. ואני מאוד מאוד שמח לשמוע אותו שר. יפה, אני אוהב את זה. יוסי גרין בא לפה באמת באווירה של ה... המפקח הראשי מלמעלה נותן את הטיפים, המנהל הטוב, וזה יפה. עוד אבל הגענו לשיפוט, ארי בונר. אני נותן לו 8 נקודות. אתה נותן לו 8 נקודות, זה יפה מאוד, זה יפה מאוד. חיים ישראל, לצדך. 9 נקודות. 9 נקודות, חיים. זה אחרי המוואלים שעושה לנו פה לבמה, אה? דוקטור סובול. לפני שאני לוחץ על הניקוד, אני רוצה לומר, ואני שומע את זה לאורך כל הערב, שאנשים, החלום שלהם זה להגיע לתזמורת חתונות. החלום שלכם צריך להיות הפקת הסינגל וייצוג 3 שנים של פדידה. פדידה, יפה. וזה מבט אחר בכלל על ה... פרספקטיבה שונה. מה הציון שלך, דוקטור? אני נותן לו את הציון הזה שהוא 8. 17 פלוס 8 של סובול, אנחנו ב-25 נקודות. אוהד מושקוביץ. אני אוסיף את מה שדוקטור סובול אמר, ויסלחו לי כולם, אני נותן לו 5 נקודות. 5 נקודות. היה כבר 4, לא, לא היה 4 היום, נכון? לא היה 4. אדירן לסיום שלך, הוא קיבל 30 עד כה. 7 נקודות, 37, שמואל הררי, בהצלחה גדולה רבה, תודה רבה לך, להתראות. ובשמחות, רבותיי, אנחנו עוברים למתמודד הבא. הנה הוא בא, ישראל בלק. שוב שלום מנחם, ואני פה עדיין מאחורי הקלעים, והפעם נמצא איתי המתמודד דוד רוטנברג, שמיד יעלה על הבמה, יבוא אליכם, יבצע את השיר שלו וישמע מה יש לשופטים לומר על הביצוע שלו. שבוע טוב דוד. שבוע טוב ומבורך. בן כמה, מאיפה? 25, מבני ברק. ושירה, מוזיקה, זה משהו שאתה תמיד מתעסק איתו, התעסקת, אתה מופיע, בוא תספר לנו. בתור ילד יצא לי להיות סולן הרבה פעמים. לא יודע, קיבלתי הרבה מחמאות על זה, למדתי פיתוח קול תקופות,
אני מקווה ש... הוא בן 25, הוא אומר, כשהייתי ילד קטן, אתה עדיין צעיר ועדיין הדרך לפניך, מי יודע, אולי זו ההתחלה כאן. עכשיו בוא אני אספר לך שכל המתמודדים שעלו פה, שמעו את הביקורת של השופטים, חלקם מאוד קשוחים ולא נחמדים, נחמדים, אבל לא חוסכים את הביקורת שלהם. יש מישהו מהשופטים ספציפית שאתה מסקרן אותך מה יש לו להגיד על הביצוע שלך, שאתה מחכה לשמוע ספציפית מה הוא יגיד? אני אגיד לך את האמת, אני לא מתיימר להיות יותר מדי טוב, לא אכפת לי אם יגידו שזה בינוני, אם יגידו שזה ממש גרוע, יהיה קצת מביך. בכל אופן, אני אגיד לך, אני קצת שר בחתונות, אז אם הם ממש יקטלו, אז אולי זה ישפיע גם על זה. מנחם, אני שולח את דוד רוטנברג עכשיו, הוא הולך להתכונן, מיד הוא עולה לבמה לבצע את השיר. הנה הביצוע שלו. הקול הבא, האודישן. בממורו נצטבו ביזהורו עיקרוריים בשעורו תלויים יושב על ה... אני לא יושב על ה... פספסתי ב... טוב, תנו לו עוד הזדמנות, חבר'ה. וחוקוי זה יהוב ומורו נצטבו ביד הורו וקרורים בשעורו תלויים הלכוי זהו וחוקוי זה יהוב ומורו נצטבו ביד הורו וקרורים בשעורו תנויים מלכוי זהוי ושווי מרי מצווי זהוי נחדו ליוי משקולוי ליוי משקולוי שבס ושבס בציפוי זהו ושווי מרי מצווי זהוי נחדו ליוי משקולוי ליוי משקולוי שבס ושבס בציפוי זהו ושבס בציפוי זהו אוי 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 נרררם אוי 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 נוי נרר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 ר
טוב, אין ספק שהבחור הזה ראה, שמע ויזין למרדכי בן דוד הרבה בחיים שלו, נכון? בהחלט. תשמע, אבל יש פה אחד שהוא שכן שלו, ואני דווקא אתחיל איתו עם יוסי גרין, שגם הכין את השיר הזה, נכון? חוקו יסאו, זה לא יאומן. הכנת את השיר הזה, נכון יוסי? למה אתה לא מאמין? מה? למה אתה לא מאמין? הוא לא מסכים להגיד שזה השיר שהוא הכין אחרי שאני שרתי את זה. אני הכין את השיר הזה. כולי, לא. קודם כל... בואו, נדבר יותר בקורת. היה פה בעיה בעיבוד, היה בר נוסף. אלי, רגע, יוסי, סליחה מההתחלה. אלי, כשיוסי גרין מדבר, תוריד את המוזיקה. לא שומעים אותו. לא רוצה לשמוע. מההתחלה. היה פה בעיה בעיבוד. היה איזה בר, איך קוראים בר? תיבה. תיבה מיותר. וכל זמן שהגיעו, אבל הוא עשה את הג'וב. הוא היה עקבי מאוד. היה קצבי, אבל תיבה אחד מאחורה. והוא, אבל הוא... זאת אומרת, הוא המשיך עם זה למרות שזה היה חסר. מה? אבל זה היה טוב מאוד.
עם הבעיה... הוא אמר לעצמו, אני לא אתן לפלייבק... להפריע. להפריע לי. יוסי, מתי אתם מכינות שיר כזה? אני צריך עוד איזה משהו כזה. אתה גם לא מבסוט מהשירים החדשים. מבסוט, זה מה, בוא נשיח שמוכי פה כסאו. שיר שתלחנת מודכן את הפגישה. מתי שהזמרים הם ירצו לשיר שירים כמו שהיו שרים בפעם, אוקיי? טוב, עכשיו זה תלוי פה בך גם. דוקטור מודכי סובול, יושב ראש חבר השופטים, דעתך על הבחור. לא שכנע אותי. יש פוטנציאל, לא בא לידי ביטוי משום מה. חיים ישראל. שר נחמד, הוא התרגש מאוד, הוא עד עכשיו מתרגש, שים לב. הוא בחור ששר בסדר ונחמד. הפלייבק, האמת היא שגם הפלייבק, הוא צודק יוסי גרין. היה שם משהו לא... אבל זה לא אשמתו, זה לא אשמתו. אריה ברונר? הוא אמר שהוא לא שכנע אותו. אני חושב שהבעיה הכי גדולה שלו זה שהוא עוד לא שכנע את עצמו. וגם אם יש איזושהי בעיה, טעות או מה שלא יהיה, אתה צריך לשדר, הכל בסדר, ולא נתנצל בסוף. אתה נמצא על במה, יש לך קהל, אתה צריך לדבר אליהם, וזה לא מעניין מה היה עם הפלייבק או לא היה עם הפלייבק. מצוין. אם אתה מחליט שאתה רוצה להיות זמר, תבוא זמר. אריה, יפה, פרשנות יפה. ישנה בעיה שלא כולם יודעים אותה, אבל ישנם, אני עובד הרבה עם חזנים, וחזנים צריכים מנעד כזה גדול. חזן שעולה לבמה, או בזמן שירתו, מראה לקהל שהוא קצת מצונן ומתנצל ובכל אופן באתי וזה, הוא כבר לא יכול לזכות בעדת הציבור. כי המייבם הגדול יגיד לו, טוב, הוא היה בסדר, אבל הוא בא מצונן. לא צריך לייחס לזה חשיבות. לך בדרך. אוהד מושקוביץ. אני חושב שסתם מתאכזרים אליו. קודם כל, זה יכול לקרות לכל אחד, וכולם פה מקצוענים. ואתה עולה על הבמה ואתה לא מוצא את עצמך בגלל הפלייבק, זה משפיע על כל האודישן. אז זה פעם ראשונה על הבמה, זה האודישן, אני חושב שיצא לו באמת שהוא מסכן שזה קרה לו, אבל אני רואה אותו, ולמרות שאנחנו ממש משני עולמות שונים, האישיות שלו יוצאת החוצה וכובשת. יש בו משהו שהחיוך, זה... האישיות שלו עד מוסקוביץ כובשת אותי, בגלל שהוא מצליח פה להיות פתאום הרע, פתאום הטוב, אני כבר לא יודע איפה הולך עם הפרצוף פה. אני הולך עם האמת, אמרתי את זה. תאמין לי, עד איראן, להעיר את עד איראן. אני קודם כל, הייתי בטוח שאני באיזה מחזה, באיזה קונילמלה, אני יודע שמשהו כאילו... הדמות של החסיד הזה, כאילו, הכי סטריאוטיפית שיש, אני אומר, תשמע, כשאני שומע פה את הזמרים האלה ואותו בפרט, יש לי חשק להיות מפיק מוזיקלי, כאילו, אני הייתי פשוט מוריד לו קצת וואו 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 עם כאלה, נותן לו להתחרפן על ה... עם התנועות שלו, להתחרפן על המיקרופון, ככה דווקא, כן, קצת גיטרות חשמליות, זה היה פצצת עולם. קשה לו אפילו לשמוע, אפרופו השיחה הקודמת עם אוהד, את מה שאתה אומר, הוא עדין כזה, מאיפה אתה בארץ? לא, תסתכל איזה תנועות יש לו. כן, כן. איזה תנועות. זה ביישנות. זה ביישנות, אבל תסתכל מה זה, זה. או שהוא מתחיל לאט ואף רחוק. הכל הבא, פרק הבכורה, הנה ההחלטה שלו, שופטים אריה ברונר, כמה הוא קבל. על זה שהמשכת לשיר, על אף שאתה, ראיתי שאתה בעצמך הבנת שלא הייתה יחד עם הפלייבק, ושרת את השיר עד הסוף, ויפה אפשר לומר, אתה מקבל 8. יפה. 8 נקודות, אריה ברונר, חיים ישראל, שיקוט שלך. אני נותן לו 6 נקודות. 6 נקודות, 14 נקודות, דוקטור סובול, אתה אמרת לא טוב, לא שכנע? מה זה לא טוב אצלך? לא שכנע, לא שכנע. על כן הוא מקבל ממני 6 נקודות. 14, 20 נקודות כרגע יש לך. יוס, אוהד מושקוביץ. אני הולך להפתיע אותך עכשיו, כי קשה לי לשפוט על פי מה שהיה פה, והאישיות הכובשת שלו, ואני רוצה שהמאזינים יחליטו. 7. או, 27 נקודות. ועדי רן בעצם יחליט איפה מיקומך בשבוע הזה של פרק הבכורה של הקול הבא. ככה זה. לפי האמת? לפי האמת. לפי האמת, אני אהבתי אותו, 9. 9! תודה, תודה רבה. 36 נקודות יש לבחור, יפה מאוד, בהצלחה רבה, תודה רבה לך. המאזינים בבית והצופים שרואים אותנו גם כמובן באתרים השונים, אתם בפרק הקול הבא, והנה הזמן שלכם לדרג ולהצביע. אנחנו נצא מקבץ פרסמות ומיד שווים. לילה טוב לכם מאזינים יקרים, ברוכים הבאים לשעה השלישית והאחרונה שמוצא שחי, מוצאי שבת פרשת בו. בשעתיים הקודמות היינו כאן עם הפרק הראשון בעונת הקול הבא,
עם השופטים המיוחדים ועם האורח הגדול יוסי גרין. אנחנו בשעה הזאת נדבר עם יוסי גרין על כל מיני הפקות חדשות, ישנות. יוסי גרין, גדול המלחינים בארץ, כאן בלעדי למוצש. אבל כפי שהבטחנו, אנחנו כאן על הבמה עם גדול המלחינים בדורנו, המוזיקאי יוסי גרין, מארח על פסנתר הכנף את חיים ישראל, דוקטור מרדכי סובול ואריה ברונר, הישר משולחן השיפוט של הקול הבא. פרק ראשון חגיגי מאחורינו, אבל השיא עוד לפנינו. יוסי גרין והזמרים. אבל יש לי חדשות בשבילך, לא יודע מה אתה יודע. יוסי גרין, אנחנו עושים לכבודו קונצרט הצדעה לגדול מלחיני הדור, עם התזמורת הפילהרמונית ועם מיטב האומנים, היכל התרבות תל אביב, כ"ד באייר, 13 במאי שנה זו. מי יופיע? יופיעו גם אוהד מושקוביץ, גם אברהם מירות, גם איציק דדיה, גם צמד רעים, גם החזן יעקב למר שמגיע מארצות הברית, ועוד ועוד רשימה ארוכה, הכל לכבודו של גדול מלחיני הדור, יוסי גרין. ואין ספק שהרגע הזה שאתם גם רואים באתר קול חי וגם שומעים אותנו, שבו יוסי גרין יושב על פסנתר הכנף, הוא אחד הרגעים המשמעותיים ביותר בהיסטוריה של המוזיקה החסידית. כל כך הרבה שירים שהולחנו על הפסנתר, כשיוסי מלטף את הקלידים, את הפסנתר. עכשיו המיקרופון שלכם, יוסי גרין והאומנים. רבי שמואל בן אלישע אוב מרגילר אוב גזוק דר הלג רבי שמואל בן אלישע פעם אחס נכנסתי להכתיר כתוירה לפני ולפני ורואי שיה כוסרי כושם צבו כוס כשהוא על כיסאי רום וניסור ויאמר לי ישמואל בני ישמואל בני ויגואל ורחמך על מידוי סכו רחמך על מידוי סכו אהי רוצוי מלפונך שיכבשו רחמך אסכסו ויגואל ורחמך על מידוי סכו רחמך על מידוי סכו איי איי ותתנאי עם בנכו ונידע סורך אמיר איי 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 ותיקו הנצלוים לפנים משור הסדין איי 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 ותתנאי עם בנכו ונידע סורך אמיר איי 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 אצלהם לפני משור הסדים ואז יהיו כל ישראל צדיקים
והקדוש ברוך הוא נותן יצר הרע מהם, ואז יהיו כל ישראל צדיקים, יהיו כל ישראל צדיקים, ויבואו למקרא ולמשנה וללימוד ודרך ארץ, ולמקרא ולמשנה וללימוד ודרך ארץ, ולעשות רצון אביהם שבשמיים, ויבואו למקרא ולמשנה וללימוד ודרך ארץ, ולמקרא ולמשנה וללימוד ודרך ארץ, ולעשות רצון אביהם שבשמיים. ושנדע בו הולך אסחבי אלוהים, אוי בדרך הישור והרצוי לפונך, ויעלי עלי בליבנו שום סימו, אוי מי יחוד על חברוי חולינו, ושיחה זה כויסנו גלוי וידוע לפניך, שיהיה הכל נחס רוח, נחס רוח אליך, שיהיה הכל נחס רוח אליך, שיהיה הכל נחס רוח, נחס רוח אליך, שיהיה הכל נחס רוח, אומן כן יהידות צור. אולי נשמע את יוסי, תן לנו את זה אתה. אין דברים כאלה. חיים ישראל, דוקטור סובול. אוי, אריה בונר ויוסי גרין על הפסנתר. יוסי, חייבי לשמוע אותך במשהו אחד. באמת, אנשים פה פשוט מצטמררים, מתרגשים. איזו איכויות, איזה יופי של שילוב. פשוט לקרוע את הלב מרגש הלחנים המדהימים של יוסי גרין. יוסי, איזה ביצוע אחד קטן שלך לפני שאנחנו נדבר קצת, יוסי. הנובים, הנובים, הגיע הזמן. זמן גאולסכם בימין אתם מאמינים, בימין אתם מאמינים, ריו ביועירי שזה ליח. הנובים, הנובים, הגיע הזמן, הגיע הזמן גאולסכם. איפה הכפיים? איפה הכפיים לגדול מכולם, יוסי גרין? מקבץ פרסמות, ואנחנו כאן עם יוסי גרין.